יאללה, אדם רוצה לעשות אינבוקס? בוא תראה מה יש לך פה. זה האייפון שלך. זה המפתחות שלך ל-GTI. אדם פותח או נועה? לא. אתה רוצה בינתיים לספר לכולם לאן אתה הולך היום? כן. לאן? לפתולינה. נכון. מה קורה עם החגורות צניעות האלה? לא יודע. זה כמו השלט של נועה, תראה. הנה הטלפון של אדם. הלו. כן, שלום. אם אתה לוחץ פה עושה ככה, אתה שם את אמא על מיוט. כן. מה נשים בתיק? אתה רוצה לעזור לי? זה לא טוב בטלפון? זה הכל של האדם. כן. הכל של האדם, כל הבית. זה? את זה גם אתה רוצה לקחת? לא. חטיף לא? חטיף כן. גם חטיף כזה? כן. איזה חטיף זה לך? לפתוח. לפתוח לא עכשיו? נזיקה. לא נזיקה. תביא, אני אקח את הנשיקה. אין נשיקה, ניקיתי. הנה, הנשיקה ביד של נועה. אתה רוצה? לא. אז אני לוקחת חזרה, זה של נועה? זה שלו. רגע זה פיפי. עשיתי פיפי! יש! זה בלוינה. מצוין! אירה סילבה, זה!